כבר מלא זמן שלא העליתי סרטון חדש. הנה פה עם הג'ירפה, תראו על איזה רמה היא. וסתכלו איזה דמות מטורפת משחק איתנו. או מתחיל המשחק, אילן יאלק. התחיל. רמה 9 בסדר, היא לא משהו. אבל גם אני רמה 9. לא? טוב בואו נראה, בואו ניכנס לקרב שם. אנחנו לא, שלא נכנסים שם. כולם. אולי לא תגנוב לי איזה פסה. שבאשה. איזה בסה. אבל היא על רבה גדולה. טוב, לא יודע, זה נלחץ לי בטעות. אוקיי. זה מטורף שיש את העצם. עד שכבר הייתה לי אותה במשחק האחרון. את כל השחון. אחת. הרגנו אותה. אבל אנחנו מחסלים אותם והם לא הרגו בן אדם אחד מאיתנו. טוב, זה לא כזה אכפת. איזה גורמים. אפילו רמה 10 לא יודעת לשחק. אנחנו יודעים אותם בבטוח. יאללה, ניצחנו. 0-15. משחק פשוט אדיר. בוא נראה כמה גביעים. 2. לא הגיוני, היינו צריכים... לא משנה. יאללה. נעשה עוד משחק. 12 גביעים עשינו פה. בסדר, זה לא משהו מיוחד. טוב. יש אותה, דמות חדשה. יאללה, בוא נראה לכם סיבוב. טוב. יאללה, נעשה את המשחק זריז. נעבור. טוב, אנחנו בסדר. לא כזה אוהב את הדמות הזאת. אם חשבתי על הדמות הכי מגניבה במשחק.
בסדר. במשחק אנחנו עושים. לא נראה מי נצליח. בינתיים אני רואה שאנחנו מופיעים עליהם. טוב. אז סתם שעון. יש לנו איזשהו משחק. טוב. ועוד שנייה נסיים, נראה לי שאנחנו יכולים להפסיד גדול. הפסד מר. טוב. נראה ממש. מה זה הדבר הזה שהולך בחוץ? טוב. הלכנו של משחק. טוב. יאללה. ביי.